בוקר טוב חברים, בשלומכם? השטח היה מאוד צמחי וקוצני והרבה שיחים והיה קשה מאוד לראות משהו, אבל נהנינו מכל רגע. המשחק היה ראש בראש, ואחרי שהגענו לנקודת ההתחלה התחלנו לשחק את המשחק. ועכשיו אתם יכולים לראות איך אני והצוות מתחילים התקדמות בשביל להתמקם בשטח ולא לתת לאויב לעקוף אותנו ולבוא לנו מאחורה. שמור שמה, דוד. שמור לי על שם. שלא יבואו לנו מהגל. הורידו אחד מחברי הצוות שלנו. עכשיו אנחנו 3 עד שהוא יעשה רספאון. משיב אש והקבוצה היריבה משיבה אש בחזרה. אחרי שהורדתי את האויב מאחורי העץ נהיה שקט, כנראה שהוא היה שם לבד ועשה בלגן. אוקיי, 2 משמאל שלנו. יש 2 שנכנסים משמאלה, ממש עמוק. מקיפים אותם. הרחוק. במתקפה הזאת של האויב פשוט התחיל לצרוח ולגות לכל הכיוונים. שמעתי איך שכל הכדורים שלהם פוגעים בעצים לידי או עפים מעליי ושום כדור לא פגע, זאת אומרת שפשוט ירו רנדומלי והחלטנו להשיב אש חזרה. לצערי המצלמה שלי נכבתה ולא ראו איך שהתחלנו בקונטר מתקפה על האויב ואיך שהורידו אותי, אבל אחרי הרספאון התחלתי לצלם מחדש.
Шед смоль. Центр. А, סטופ אגרו! פה הבנו שהרגנו את כל האויבים ולא נשאר כבר עם מי לשחק, אז סיימנו את המשחק הראשון והתחלנו ללכת לכיוון הרספאונס של כולם. כן. הנה התחיל סיבוב חדש, משחק שני, ואנחנו עכשיו הולכים להקיף את האויב ולבוא להם מאחורה. Смотри в эту сторону. Ноготь свои. Сиди. Туда. Хаки. Есть, минус 2.
אני והמפקד נכנסנו מאוד עמוק לטריטוריה של היריב, ואנחנו צדים את האויבים. Минус 2. Свои уже там, не? Свои уже. Окей. ופה לצערי הרב הורידו אותי. Убей! ואחרי שעשיתי רספאון, נכנסנו לסיבוב חדש. שלנו. למטה זה שלנו. לא, לא, בהמשך. אוקיי.
ובין... טוב חברים, הגענו לסוף הסרטון, תודה רבה שצפיתם וניפגש בסרטון הבא.